אבו סענק, מה קורה אח שלי? אבו סענק דוד הגברבר. איך היה שבועות? וואלה, בסדר אחי, תודה לאל. איך אצלך? הרבצנו עוגות גבינות עולם בגובה 2 מטר. בגלל זה לא הצלחת לעבור בדלת. וואי וואי וואי. למדנו 10 הדיברות, אליבא דרבי נתן. אז נגיד איזה דיברה אחת ככה שהעירה לי מאוד. רבי נתן כותב, למה כתוב ב10 הדיברות, זה דבר כל כך חמור שנאמר ב10 הדיברות, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. הוא אומר, על מה היהודי צריך לקבל את ההורים שלו? הוא אומר ככה רבי נתן, תנועה בעלמא שיהודי יעשה לכיוון הקדושה, רק תנועה בעלמא. הטוב הנצחי שהוא יזכה להשיג על ידי זה, היה כדאי לו לבוא לסבול את העולם 70 שנה וצער המיטה והכל, על מה שהוא יזכה לטוב נצחי שהוא לא יכול לדמיין בכלל, בתנועה בעלמא שהוא זכה לעשות בעולם הזה לכיוון היהדות. וואי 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 וואי. אז מה זה אומר? תנועה. זה מצווה? מה זה אומר? תנועה זה הושטת את היד לכיוון הספר והמשכת ללכת, הסתכלת על איזה ברית מילה. אתה מבין? כלומר לא עשית מצווה פיזית, רק רצית. תנועה בעלמא. עכשיו, מה החידוש היפה? למה כל עם ישראל מצווים על זה? ב10 הדיברות, כבד את אביך ואת אמך, כולם מצווים על זה, למה? כי בשביל זה אתה חייב לכבד את ההורים שלך, וכל עם ישראל מחויבים בזה, למה? כי אין יהודי שלא עשה תנועה בעלמא לכבוד השם. וואי וואי וואי, בגלל זה ואמך כולם צדיקים. בטח, אבו סענק, אבו סענק. איזה דיבורים של גאולה, אחי. אשרנו על פול. אללה יחליק. יום טוב, אחי.